You know what it is, oh. This is 69 production. Yeah. Chino. Affecting music. This is the remix. Let's do it, motherfucker. לא רק איך עושים את זה שונה. עכשיו אתם קולטים אני עולה. עכשיו הדיסק שלנו יוצא. ובן שונא מי שלא חולה. לא רק איך עושים את זה שונה. עכשיו אתם קולטים אני עולה. עכשיו הדיסק שלנו יוצא. ובן שונא מי שלא חולה. בן זונה מי שלא בדיסקונט, שם אותו על דיסקונקט, פולט הרי פולה יורד, שולף את הוורס קבל. מי זה בא מהצפון עכשיו מביא לך סגנון שאתה לא מכיר, תקשיב למקצב אחי. מביא את הראפ לרמה גבוהה בלב אחי, הכי קרבי שתביא תבין. אף פעם לא למדתי לכתוב תווים, גם אם תביא סטודנט שנה 20 למוזיקה אני אף פעם לא אפול מהרמה שלא תמיד אשאר אני. וגם אם 1000 אנשים ינסו לשנות אותי, תמיד אני נשאר אני. ותמיד אני אלך עם ראש בקיר עד שבאמת אשבור קירות. גם אם 1000 אנשים ינסו לשנות אותי, תמיד אני נשאר אני. לא רק איך עושים את זה שונה. עכשיו אתם קולטים אני עולה. עכשיו הדיסק שלנו יוצא. ובן שונא מי שלא חולה. לא רק איך עושים את זה שונה. עכשיו אתם קולטים אני עולה. עכשיו הדיסק שלנו יוצא. ובן שונא מי שלא חולה. אחרי שנים של מרדף, אחרי התהילה, האלבום שני יוצא וגם היא מגאה שהילד הכלומניק פתאום הפך זמר, אבל בעצם זה קרה. אז הגיע הזמן להוריד את המסכה ולהזכיר לכולם שאני בא מחיפה. שוקוצ'ינו מסחרי, אבל אבי בטבעי, ואם תרצה או לא תרצה אתה בסוף תקנה אותי. אז אין לי בגרות ולא סיימתי תיכון, אבל רכשתי הסמכה בלהחזיק עיפרון. ונכון שזה נשמע מצוץ מהציץ, אבל תאכלו את זה כמו שאכלתם את חרטצינוביץ'. אז פתאום אתם מתקשרים ושואלים לשלומי, אז מי השתנה מהפרסום, אתם או אני? יודעים מה, בוא נסגור עניין אחת ולתמיד. שוקוצ'ינו, אפקטינג ו-60 על הביט. לא רק איך עושים את זה שונה. עכשיו אתם קולטים אני עולה. עכשיו הדיסק שלנו יוצא. ובן שונא מי שלא חולה. לא רק איך עושים את זה שונה. עכשיו אתם קולטים אני עולה. עכשיו הדיסק שלנו יוצא. ובן שונא מי שלא חולה.